כשאני בים, אני רוצה להסביר על הקבוצה שאני פותחת. הפעם זו קבוצה שאני רוצה שכל אחד תרגיש שיש בה כוח לעשות הכל. כאילו זה הבסיס שלנו. זה הבסיס שלנו למצוא עבודה חדשה, למצוא זוגיות, למצוא את הייעוד שלנו, להקים משפחה, כל דבר. הכל מתחיל מאיתנו. וכשאנחנו נאמין שיש בנו את הכוחות ויש בנו את היכולת, אנחנו נצא אחרת לעולם. אז זו הקבוצה החדשה שאני פותחת בוואטסאפ, ואני מזמינה אתכם. בואו תגלו את הכוחות שיש בכם, ויש בכם המון. כל אחד הוא ייחודי, לכל אחד יש את המתנה שלו לעולם, ובואו ביחד נראה מה הכוחות שלנו. אז אני מזמינה אתכם, ומי שרוצה מוזמנת לדבר איתי.